بيتي تشيمون بحيفا لسابا هذا مالي ما نكنه له ما تكنه ما شلطه كان له فرحين دليوت كاله لبنوت ان يروك لماتا كذا اروكي لبن لبن يفه متوצות كاله ובא לסבא לבית אבות שלום עליכם סבא מי אתה? אני מכיר אותך? לא סבא אנחנו פעם שנה נפגשים אני שמעון מחיפה כן אתה יודע מרבנו קצת מהספרים? אבל כן אני לומד את הספרים של רב נחמן סבא הבאתי לך מתנה מה הבאת לי? נתנו את הפרחים הוא לקח את הפרחים וזרק אותם ככה סבא אמר פרחים מתים תיתן על התפסת ספרים אתה יודע איזה ערך יש לזה מי שנותן על התפסת ספרים צדקה צדקתו עומדת לעד הצדיק הולך איתו בלב ונפש דורי דורות לבנים לבנים עוסקים בתורה במצוות בירת שמיים זכות הצדקה הזו זכות הרבים It might drive you crazy, but don't let it face you, no way, no way. I'm a lover.